לפני שאני מתחיל לדבר על ענייני ראש השנה, רציתי להגיד רק משפט קצר על היום שאנחנו נמצאים בו, י"ז באלול. י"ז באלול מופיע פעמיים במקורות שלנו. מופיע בשולחן ערוך בסימן תקפ, יש ימים שהראו צרות לאבותינו ומתענים בהם, אז י"ז באלול מופיע שם. ולהפך, הוא מופיע גם במגילת תענית. מגילת תענית זה מגילה שהייתה בימי בית שני, ושם, הפוך מהשם, כתוב את הימים שבהם אסור להתענות, שזה היו ימים שמחים לעם ישראל, ואחד הימים שכתוב זה י"ז באלול. לגבי הסיבה שמתענים בי"ז באלול, אגב, יש בזה שתי גרסאות, עם זין או י"ז, אבל השולחן ערוך כותב י"ז. כתוב שזה היום שבו המרגלים קיבלו את העונש על מעשיהם. זאת אומרת, הם מתו, כתוב, מתו במגפה, אז המוות במגפה היה ביום הזה, בי"ז אלול. זאת אומרת, אותו עונש על אותו חטא של חטא המרגלים, העונש הוא היום בי"ז אלול. לעומת זאת, היום השמח, אז יש שתי גרסאות במסכת תענית. גרסה אחת זה שזה היום שבו יצאו הרומאים מירושלים. זאת אומרת, היה שלב שלרומאים היה שליטה על ירושלים, ומלכות בית חשמונאי, או מלכות הורדוס, אנחנו לא יודעים בדיוק מי, כנראה מלכות בית חשמונאי, הצליחו לסלק את הרומאים מירושלים בתאריך הזה. יש גרסה אחרת במגילת תענית, שזה אותו סיפור מפורסם שכולנו מכירים מחנוכה, שביתו של יוחנן כהן גדול, שרצו לקחת אותה היוונים ולא לתת לה להתחתן עם כל מה שיש שם בסיפור, ואז בית חשמונאי נלחמו בהם והצילו אותה. אז לפי הגרסה השנייה במגילת תענית, זה קרה היום בי"ז באלול. אבל אם אנחנו מדברים על שני הדברים הראשונים, על הנושא של חטא המרגלים, שעיקרו זה נגד ארץ ישראל, ומצד שני זה יום שמח, כי ביום הזה הצליחו להכניע את הרומאים, גם אם לא מכל ארץ ישראל, מירושלים, אז בעזרת השם שהיום הזה גם יהיה לנו לסגולה שבעזרת השם נצליח בכל מה שאנחנו צריכים ביום הזה, ובעיקר גם בנושא של ארץ ישראל, שהיום הזה מכוון לשני הדברים האלה שקשורים לארץ ישראל. לבית ההוראה שלנו מגיעים הרבה שאלות. בחרתי כמה שאלות להתייחס אליהן, אני חושב שזה שאלות עם נפקמינה יחסית גדולה, שהרבה אנשים נתקלים בבעיה הזאת, על השאלות מה שעושים בראש השנה. אז כידוע, ראש השנה זה למעשה היום טוב היחיד שלנו, בני ארץ ישראל, יש יום טוב שני של גלויות. השאלה הראשונה אולי שאני רוצה לדבר עליה קשורה לכל יום טוב שני של גלויות, אבל כיוון שאצלנו יש רק את ראש השנה, אז זה נפקמינה רק בראש השנה. השאלה היא, מאיזה זמן מותר לעשות מלאכה במעבר בין היום הראשון ליום השני? מה הכוונה לעשות מלאכה? אז יש לנו כמה דברים, כמה נפקמינות. נפקמינה אחת זה סתם לעשות הכנה. האם מותר להכין? כידוע, סתם לעשות הכנה, גם אם אין בהכנה הזאת שום איסור, אפילו אם אני רוצה לסדר כיסאות, אני רוצה לערוך שולחן, דבר שוודאי מותר לעשות בשבת וביום טוב, בכל זאת אסור לעשות את זה בשבת בשביל מוצאי שבת, או ביום טוב בשביל מוצאי יום טוב. וכיוון שהיום הראשון הוא מדאורייתא, והיום השני הוא מדרבנן, אז לכן אותם דיני הכנה חלים גם מיום טוב ראשון ליום טוב שני, שאסור לעשות שום הכנה מיום טוב ראשון ליום טוב שני. אז השאלה, באיזה שעה מותר לעשות את ההכנות האלה? וזה אפילו שאלה יותר גדולה מאשר כל מוצאי שבת או כל מוצאי יום טוב. כי כל מוצאי שבת ומוצאי יום טוב, אני לא צריך לעשות הכנות גדולות. פה, כיוון שיש לנו סעודת יום טוב, יש לנו הדלקת נרות יום טוב, כל הדברים האלה הם דברים שהם צריכים הכנה, והכנה שלוקחת זמן, ואי אפשר להגיד, טוב, נדחה את זה כמה שיותר מאוחר. אז צריך לדעת באמת מאיזה שעה מותר לעשות את הדברים האלה. אז דבר ראשון, אמרנו שזה סתם עניין של הכנה, אבל יש עוד בעיה נוספת.
כל דבר שהוא הכנה, שהוא איסור, אנחנו יודעים שיש הרבה איסורים שאסורים בשבת והותרו ביום טוב, כל מה שקשור לאוכל נפש, אנחנו מדברים על להדליק, גם להדליק נרות, גם להדליק זה, לבשל, לחמם, כל הדברים האלה הם למעשה אסורים בשבת. למה ביום טוב זה הותר? זה הותר ביום טוב לצורך אוכל נפש. אבל גם מה שהותר לצורך אוכל נפש, הותר דווקא לצורך אוכל נפש של היום. אדם שרוצה להכין אוכל נפש ליום אחר, אז זה אסור, תכף נראה אם זה אסור מדאורייתא או אסור מדרבנן, גם בלי קשר לדינים של ההכנה, אסור לאדם לבשל או לעשות את כל אחת מהפעולות שמותרות לעשות ביום טוב, אסור לו לעשות את זה לצורך יום אחר. אם זה שבת מותר על ידי עירוב תבשילין, אם זה יום חול אסור בכלל, ופה הדין הוא כמו יום חול, כיוון שמדאורייתא היום טוב השני הוא יום חול, אז לכן אסור לעשות שום פעולה שהיא פעולה של איסור. ואת זה השולחן ערוך אומר, אסור לאפות או לבשל או לשחוט ביום טוב לצורך מחר, זאת אומרת פה השולחן ערוך מדבר דווקא על איסורים של מלאכות, אפילו הוא שבת או יום טוב, ואפילו בשני ימים של ראש השנה. שני ימים של ראש השנה יותר נחשבים כיום אחד מאשר שאר הימים טובים, ככה הגמרא במסכת ביצה אומרת. אז אומר השולחן ערוך שאפילו ביום טוב של ראש השנה אסור להכין יום טוב אחד לחברו, אבל השולחן ערוך אומר את זה דווקא על פעולות שהם איסור, הוא אומר לבשל, לשחוט, כל הדברים, לאפות, כל הדברים האלה שהם איסור ממש, רק זה הותר לצורך אוכל נפש, אסור לעשות את זה לצורך מחר. הרי מה, בהלכות לולב, זה למעשה הוא מדבר פה על, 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 על סוף סוכות, הוא אומר, כי צריך לזכור אצלהם, אנחנו יוצאים מהסוכה בהושענא רבה, הם יצאו מהסוכה, היו עוד קצת אוכלים בסוכה גם בשמיני עצרת בגלל שזה ספק, ואז ההכנות לשמחת תורה, אנחנו עושים אותם בהושענא רבה שזה חול המועד, הם עשו אותם ביום טוב. אז אומר השולחן ערוך, אז מותר, מה שמותר לפנות כלים, אסור לפנות כלים, אומר הרי מה, ואסור להכין ביום טוב לצורך ליל יום טוב, ולכן אסור להעמיד השולחנות והספסלים בבית לצורך הלילה, דעה והכנה. זאת אומרת, הוא מוסיף על דברי השולחן ערוך. השולחן ערוך רק אמר שאסור לעשות פעולה שהיא אסורה מדאורייתא והותרה לצורך יום טוב. אומר הרי מה, כל הכנה אסורה בזה, ואפילו לסדר את הספסלים, גם הדבר הזה אסור, אסור מיום טוב ליום טוב אחר. וגם המשנה ברורה אומר, ואסור להביא יין יום טוב לחברו, ובשעת הדחק שלא ימצא בלילה בקהל, מותר להביא יין וכן מים יום טוב לחברו, רק שצריך להביאו בעוד היום גדול. זאת אומרת, פה אומר המשנה ברורה יותר מסוים, שאם זה שעת הדחק ואין לי ברירה, אז אני כן יכול לעשות את זה. עוד פעם, הוא לא מדבר על האיסורים, הוא מדבר רק על הדבר שהוא הכנה, והוא אומר שאפשר לעשות את זה בעוד היום גדול. למה בעוד היום גדול? כי אם אני מסדר את הספסלים כמה דקות לפני השקיעה, אז זה ברור שאני עושה את זה לצורך היום טוב שני. אבל אם אני עושה את זה כמה שעות לפני השקיעה, אז יכול להיות שאני עושה את זה לצורך עכשיו, שיהיה יותר נוח לשבת בבית, שאני אסדר את הבית. לפעמים אדם, רוצים שהחלות יישארו טריות, אדם שם חלה בפריזר ורוצה להוציא את החלה בשביל שהוא יאכל, בשביל שהיא תהיה טריה, אז הוא רוצה להוציא אותה בשביל הסעודה. אז לפי מה שאומר המשנה ברורה, אז להוציא את החלה 5 דקות לפני השקיעה בשביל שיהיה לי לסעודה או בבין השמשות, את הדבר הזה אסור לי לעשות. מתי מותר לי להוציא את החלה מהפריזר? אם אני מוציא את החלה 5 שעות לפני השקיעה, אז פה זה נראה שאני עושה את זה, אולי אני עוד ארצה לאכול. אז אם אני מוציא את זה עכשיו, זה לא נראה שאני עושה את זה לצורך יום טוב. רק פה יש בעיה, כי אם יש לי עוד הרבה חלות מחוץ לפריזר, כי אני השארתי חלות במסעודה של ראש השנה, אז זה ברור שאני לא מוציא עכשיו את החלה בשביל שאני אוכל אותה בשעות הקרובות, כי יש לי פה עוד הרבה חלה. אם נשאר לי קצת חלה, ויכול להיות שירצו לאכול, גם אם זה אפשרות תיאורטית, יכול להיות שירצו לאכול, אבל אולי זה לא יספיק, מותר לי להוציא חלה מהפריזר כמה שעות לפני היום, כדי שיהיה לי אפשרות ריאלית לאכול את זה היום.
מה? בשעת הדחק, בשעת הדחק, כן. מה זה אומר שעת הדחק? שעת הדחק זה אומר שאם בן אדם מוציא את זה בשעה שבע בערב, שזה בערך הזמן שעוד רגע נדבר עליו, ואז לוקח לחלה להפשיר שעה שלמה, ולהתחיל את הסעודה בשמונה, כשאפשר להתחיל אותה בשבע וחצי, שבע ועשרים כשכולם רעבים, שבע ורבע, אז זה גם יכול לחשב כשעת הדחק. אבל עוד פעם, זה בתנאי שיש לי אפשרות ריאלית לאכול את זה בעוד היום גדול, ולכן צריך גם שאין לי מספיק חלה עכשיו אם מישהו יהיה רעב שעה לפני השקיעה, וגם שבאמת יש לזה זמן להפשיר ושיהיה אפשרות לאכול. אבל כל זה רק בשעת הדחק, כי עוד פעם באמת האדם עושה את הפעולה באמת בתור הכנה, וזה איזושהי הרמה כזאת, אז לכן אומר המשנה ברורה שזה רק בשעת הדחק. יש דיון לגבי כל המלאכות שאסורות מדרבנן, האם הם מותרים בין השמשות. אז המשנה ברורה בסופו של דבר מכריע שאת הדברים שמותר לעשות איסורי דרבנן בין השמשות, אבל הוא אומר שזה דווקא בתנאים מסוימים, שזה לצורך מצווה ושעת הדחק. אבל המשנה ברורה אומר, אז יש כאלה שרצו להגיד את זה גם עכשיו, ביום טוב כזה שאפשר, כיוון שאיסור ההכנה, עוד פעם לא מדבר על איסורי דורייתא, אני מדבר על איסורי ההכנה, כיוון שאיסורי ההכנה הם אסורים רק מדרבנן, אז אולי אפשר לעשות אותם בין השמשות. אז אני ראיתי מישהו שרצה להגיד את זה, אבל מהמשנה ברורה משמע שלא ככה. המשנה ברורה והביאור הלכה בכמה מקומות אומרים שלמעשה בין השמשות שהתירו זה דווקא בין השמשות כשנכנסת שבת, אבל זה לא בין השמשות כשיוצאת שבת, ככה המשנה ברורה אומר, ולכן אי אפשר להתיר לפי המשנה ברורה, אי אפשר להתיר בבין השמשות של מוצאי שבת לעשות, ומוצאי יום טוב פה לעשות את ההכנה. אבל כיוון שיש פוסקים גדולים שפסקו להתיר את זה, אז עוד פעם אפשר להגיד שכאשר יש שעת הדחק גדולה מאוד, אז באמת אפשר להתיר ולהוציא את הדברים האלה גם בין השמשות. באמת עוד פעם פה באמת בשעת הדחק גדולה, לכתחילה לא כדאי לעשות את זה. אבל פה עוד פעם צריך להדגיש, מדובר דווקא על מלאכות שאין בהן איסור. מלאכות שיש בהן איסור, אסור לעשות את זה. פה מדובר דווקא על מלאכות שאין בהן איסור, אלא כל מה שאני לא עושה זה בגלל איסור הכנה. מלאכות שיש בהן איסור, הכוונה כל איסור שיש בשבת, כמו מה שהשולחן ערוך אמר, אפייה, בישול, שחיטה, לא כל כך נפקא מינה היום, כל הדברים האלה לא עושים אותם בין השמשות. כל מה שיותר בין השמשות זה דווקא דברים שהם צורך של הכנה. ובין השמשות זה אפילו, בנושא של איסורים, בין השמשות זה אפילו יותר חמור מאשר לעשות את זה ביום טוב עצמו. למה? כי אם אני מבשל ביום טוב עצמו, אז אפילו אם אני מבשל ליום טוב השני, אז כיוון שאני עוד יכול לאכול את זה ביום טוב הראשון, אז להרבה פוסקים זה בסדר, לפחות מדאורייתא. אבל אם אני עושה מלאכה בין השמשות, הרי זה ברור שאני עושה אותה לצורך יום טוב הבא. גם אם אני מבשל משהו ואני אוכל אותו עוד חמש דקות, הרי עוד חמש דקות יכול להיות שזה יום טוב הבא. ולכן, אם אי אפשר, אז צריך לעשות את זה ביום טוב עצמו ולא בין השמשות לגבי משהו שהוא איסור. מכאן אנחנו מגיעים גם לנושא של הדלקת נרות. אז הדלקת נרות, אנחנו נוהגים שהדלקת נרות יום טוב תמיד בראש השנה. המנהג היום בארץ ישראל זה שכולם מדליקים אחרי צאת הכוכבים. הרמ"א כותב שלא מדליקים, שאפשר להדליק גם ביום טוב עצמו. למה? אבל פה עוד פעם, מותר להדליק ביום טוב, אסור להדליק בין השמשות. למה? כי כשאני מדליק ביום טוב, אנחנו מדברים חצי שעה לפני השקיעה, כולנו יודעים שחצי שעה לפני השקיעה יש כבר חושך. אז כשאדם מדליק ביום טוב חצי שעה לפני השקיעה, זה ניכר שהוא מדליק את זה גם בשביל היום הזה, כי עדיין חשוך, לא ניכר שהוא מדליק את זה בשביל היום הבא. אבל כשאדם מדליק בין השמשות, בין השמשות ודאי אסור להדליק. גם לפי שיטת הרמ"א, שמתיר להדליק לפני השקיעה, בבין השמשות אסור להדליק. למה אסור להדליק בבין השמשות? בגלל שבבין השמשות אני לא מדליק לצורך היום.
כלומר, גם אם אני אשתמש בנר עוד דקה, אני מדליק אותו, ועוד דקה אני משתמש בו. עדיין, כיוון שבין השמשות זה ספק, אז יכול להיות שאני הדלקתי ביום והשתמשתי בלילה, כי אני לא יודע בדיוק באיזה שלב היום נהפך ללילה. אז לכן אסור לעשות את זה. אם אני מדליק חצי שעה לפני השקיעה, אז אני משתמש בזה ביום. אז אני ודאי הכנתי גם ליום טוב, כי גם ביום, כיוון שחשוך בשעות אחרי הצהריים, אז אני נהנה מהנר. אבל בין השמשות, לא בטוח בכלל שאני נהנה בזה ביום הזה, בגלל שיכול להיות שעוד דקה זה כבר היום הבא, ולכן אם מישהו חייב להדליק נרות ולסמוך על הרמה, עדיף שיעשה את זה חצי שעה לפני השקיעה ולא בבין השמשות. אבל כמו שאמרתי, היום אנחנו לא נוהגים כמו הרמה הזה, היום אנחנו לא מדליקים נרות ביום טוב עצמו. אני חושב שהסיבה הפשוטה זה בגלל שיש לנו חשמל. זאת אומרת, כשאדם יושב בלי חשמל, אז באמת חצי שעה, שעה לפני השקיעה כבר מחשיך, וזה פחות נעים. אז זה באמת נראה שאדם מדליק את הנרות בגלל שעכשיו יותר נעים לו לשבת עם נרות. אבל בימינו, כשיש חשמל וכל מה שאנחנו מדליקים נרות זה רק לכבוד שבת, לכבוד יום טוב, אז זה לא נראה שאדם מדליק את הנרות לכבוד היום, בשביל שיהיה לו כרגע יותר אור. הוא ודאי מדליק את הנרות לכבוד היום טוב, היום טוב השני, ולכן באמת היום נהגו שאסור, ומדליקים נרות אך ורק אחרי צאת הכוכבים. נשאלה בבית ההוראה שאלה, מה קורה עם מישהו שמקפיד כל שבת על רבנו תם בעניינים של דאורייתא. אז פה אני חושב שאפשר לאדם להקל. למה? בגלל שכל מלאכה שהוא יעשה היא לרוב לא תהיה מלאכה דאורייתא, אלא תהיה מלאכה דרבנן, בגלל שלרוב הפוסקים לאפות ולבשל ולשחוט מיום טוב לחברו זה דרבנן, וגם אותם פוסקים, והמשנה ברורה אומר שכן צריך לחשוש לפוסקים האלה, שאומרים שזה מדאורייתא, אז בכל זאת, כיוון שאם הוא מקפיד כמו רבנו תם, הוא תכף יכול לאכול את זה. אז אם לפי רבנו תם הוא שם את זה, נגיד חצי שעה אחרי השקיעה, אז זה לא איסור דאורייתא. למה? כי עדיין הוא יכול לאכול את זה ביום הזה, כי לפי רבנו תם יש עוד 72 דקות. אז מי שמקפיד על רבנו תם גם יכול לשים דברים לחמם, אפילו אם זה מדובר על חימום ובישול שזה איסור דאורייתא, אבל באמת בתנאי שיש אפשרות לאכול את זה לפני השקיעה של רבנו תם. אז זאת השאלה. זה מיום טוב ליום טוב, אבל לא משבת בחג במוצאי שבת. לא, ודאי, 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 ודאי. אני מדבר כרגע מיום טוב ליום טוב, זה לא דומה בכלל. היה לנו את שבועות שזה משבת לחג, כל מה שדיברתי, ודאי שמדובר רק מיום טוב ליום טוב, זו שאלה רק לראש השנה. כשיש לנו מוצאי, כמובן שאם ראש השנה חל בשבת, כמו מה שיהיה בעזרת השם שנה הבאה, אז כמובן שכל מה שאמרתי זה לא נכון, וכמובן שאם גם שבועות או ראשון של פסח חלים במוצאי שבת, אז ודאי שכל מה שאמרתי עכשיו זה לא נכון, ורק אפשר אחרי הזמן. מתי הזמן? אז לכתחילה זה הזמן שכתוב בלוחות. יש לנו פה את המטה אפרים, שהמטה אפרים אומר, כבר נתבאר שאף על פי שלהחמיר אנו אומרים קדושה אחת, אם מכל מקום אי אפשר כן להקל, ולכן אסור להכין מיום טוב לחברו ואפילו לערוך שולחן ביום לצורך הלילה. זאת אומרת, הוא לא מחלק בין הכנה שהיא איסור דאורייתא לבין הכנה שהיא סתם הכנה, הוא אומר אפילו לערוך את השולחן אסור, עד שיראו שלושה כוכבים קטנים רצופים. זאת אומרת, שלושה כוכבים קטנים רצופים, זה הזמן של צאת שבת שכתוב בלוחות. בגמרא כתוב כוכבים בינוניים. אני לא מבין למה כל דבר על איסור דאורייתא. מותר לבשל ביום טוב. כן, מותר לבשל ביום טוב רק לצורך יום טוב. מיום טוב לבשל לחול, אסור. כלומר, אם זה איסור דאורייתא, אז אסור לעשות אותו מיום טוב לחול, זה מחלוקת המוראים ומחלוקת ראשונים, אנחנו פוסקים שהאיסור הזה הוא איסור דאורייתא. אז אני חוזר, מצד דינא דגמרא לא צריך לחכות לשלושה כוכבים קטנים, אפשר לחכות לכוכבים בינוניים, אבל הזמן שכתוב לנו בלוחות זה כוכבים קטנים. בכל זאת, המטה אפרים אומר לחכות לכוכבים קטנים, בשעת הדחק
פה, כיוון שזה עדיין יום טוב ליום טוב, אפשר לחכות רק לכוכבים בינוניים, שזה בערך 10 דקות לפני הזמן ש... ש... שכתוב בלוחות, אבל לכתחילה באמת לא לעשות שום דבר, שום הכנה, לפני הזמן שכתוב בלוחות, שזה, שזה צאת שבת. רציתי להגיד, בישיבה יש מקומות שנוהגים לעשות את התפילה מוקדם, בישיבה מה המנהג זה שלכן מאחרים מאוד את התפילה של יום שני של, של ראש השנה, קובעים אותו בערך 15-20 דקות אחרי הזמן של ה... אחרי הזמן הזה, והסיבה היא פשוטה, כדי שאנשים רוצים לשים דברים על הפלטה, רוצים להוציא חלות מהפריזר, רוצים לשים מיצים במקרר, כל הדברים האלה שיהיה אפשר לעשות את זה בבית, לעשות במדבר גם כל מיני דברים לחמם וזה, ומגיעים לתפילה, ואז שמגיעים לתפילה, אז הכל, מגיעים אחרי התפילה הכל מוכן, ואם יקבעו את התפילה מיד בזמן שאפשר, אז אי אפשר יהיה לעשות את כל הדברים האלה לפניכם. אז זאת השאלה הראשונה שרציתי לדבר עליה. השאלה השנייה זה האם יש דין שמחה בראש השנה. והשאלה הזאת יש לה כמה נפקמינות ש... שלמעשה אנחנו נתקלים בהם ביום יום. נקודה ראשונה זה האם יש חובה לאכול בשר ויין. יש שמקפידים, בעיקר גברים אמורים להקפיד על זה, כתוב שבשלושת הרגלים לגברים אין שמחה אלא בבשר ויין. מחלוקת, לא ניכנס לזה. נשים קונה להם בגדים חדשים. כלומר, זה לאו דווקא בגדים, תכשיטים, כל מה שהאישה אוהבת, ולחלק כליות ואגוזים לילדים. אז השאלה, האם יש את הדין הזה גם בראש השנה? אז הראש והמרדכי על מסכת ראש השנה, הם מביאים בזה מחלוקת, והם אומרים, מביאים ראשונים שאמרו שבאמת צריך לעשות את זה, וזה יום שמחה. בגלל שזה כלול עם שאר המועדים, וגם בגלל שכתוב על זה מקרא קודש, ועד כדי כך הם אומרים את זה שהיו כאלה שאמרו בתפילה, כשאנחנו אומרים, תיתן לנו שם לוקנו, אז ביום, בחגים אנחנו אומרים, מועדים לשמחה, חגים מוזמנים לססון, בראש השנה ויום כיפור אנחנו מנהגנו להשמיט את זה, אבל הראש מביא את אחד הראשונים, והטור גם מביא את זה, שגם בראש השנה, היו אומרים גם בקידוש וגם בתפילה, היו אומרים מועדים לשמחה, חגים וזמנים לססון, את יום הזיכרון הזה. הרמב״ם בסוף העמוד במקורות לא אומר את זה, זאת אומרת הרמב״ם יש לו סדר התפילות, הוא מפרט את כל התפילות שאנחנו מתפעלים כל השנה. אז בחגים הרגילים הוא אומר, ותיתן לנו השם אלוקינו מועדים לשמחה, חגים וזמנים לססון, את יום חג המצות הזה. בראש השנה ויום כיפור הוא לא אומר את זה, הוא אומר, ותיתן לנו השם אלוקינו, את יום טוב מקרא קודש הזה, זיכרון תרועה באהבה. זאת אומרת, הרמב״ם לא מזכיר את זה, את הדין של השמחה בראש השנה, אבל מצד שני, הרמב״ם בשני מקומות כן רומז על זה שיש שמחה, בראש השנה. מקום אחד, לגבי הלל, הרמב״ם מסביר למה אין הלל בהלכות חנוכה, הוא מסביר למה אין הלל בראש השנה ויום כיפור. אומר הרמב״ם, אבל ראש השנה ויום הכיפורים אין בהם הלל, לפי שאין ימי תשובה ויראה ופחד, לא ימי שמחה יתרה. זאת אומרת, מזה שהרמב״ם אומר שזה לא ימים של שמחה יתרה, אז היו אחרונים שרצו ללמוד ברמב״ם, שהימים האלה זה ימים של שמחה, רק לא שמחה יתרה. וגם בהלכות יום טוב, כשהרמב״ם מדבר על שמחה, גם שם משמע שיש שמחה בימים האלה. כי הרמב״ם אומר ככה, 7 ימי הפסח ו8 ימי החג, עם שאר ימים טובים, כולם אסורים בספד וטענית, וחייב אדם להיות בהם שמח וטוב לב, הוא ובניו ואשתו ובני ביתו וכל הנלווים עליו, שנאמר ושמחת וחגך, ואחרי זה הרמב״ם מפרט את השמחה, קטנים נותן להם כליות ואגוזים, נשים להם, קונה להם בגדים ותכשיטים, ואנשים אוכלים בשר ושותים יין. אז מה הרמב״ם מקדים בהתחלה? הרמב״ם אומר, 7 ימי הפסח ו8 ימי החג עם שאר ימים טובים. אם הרמב״ם מדבר רק על הרגלים, אז מה זה שאר ימים טובים? נשאר לנו רק שבועות. אבל אם הרמב״ם אומר עם שאר ימים טובים, אז כנראה שהרמב״ם מדבר גם על ראש השנה.
בפרט אם נקרא עם שאר ימים טובים כולה, פסיק, אסורים בהספד ובתענית. כך יש לו עושים. מה זה כולה? די, ראש השנה וכיפור, עכשיו כל שקל. כן. אז זה מדיוק של המילה כולה, כן? אז רואים שהרמב״ם מבין שיש בהם דין שמחה, וממילא צריך לעשות את כל את כל הדברים האלה שהוא כותב בהלכה י"ח. זאת אומרת, לאכול בשר, לשתות יין, לקנות מתנות לנשים ולחלק ליות ואגוזים לילדים. מצד שני, אז זה דעת הרמב״ם. יש כאלה שרצו להגיד, זה מאוד דחוק ברמב״ם, ויש כאלה שרצו להגיד שכל מה שהרמב״ם כולל את שאר הימים טובים כולם, זה דווקא לדבר הראשון שהם אסורים בהספד ותענית. יש אסורים בהספד ותענית, נקודה. אחרי זה מה שהרמב״ם אומר, וחייב אדם להיות בהם שמח, זה באמת רק על הרגלים, למרות שזה די דחוק, בגלל שהרמב״ם אומר בהן. אז מפה אנחנו רואים שבאמת בפשטות לשון הרמב״ם יש חיוב שמחה, יש חיוב של בשר ויין, יש חיוב לקנות תכשיטים לאישה, ויש חיוב לתת כליות ואגוזים לילדים. מצד שני, השולחן ערוך והרמ"א אומרים שמצד אחד אסור להתענות בראש השנה, שזה דין שקשור לשמחה. אז השולחן ערוך אומר, אוכלים ושותים ושמחים ואין מתענים בראש השנה. זאת אומרת, גם השולחן ערוך מביא את הדין הזה של השמחה. הרמ"א קצת מסייג את זה, כי הרמ"א אומר לגבי תענית חלום, יש לנו דין שתענית חלום מותר כל יום, גם בימים שאסור לצום בהם מותר להתענות תענית חלום. אומר הרמ"א, אבל יש עוד דין, שבן אדם שהתענה תענית חלום בשבת, אז כדי לכפר על מה שהוא התענה, הוא צריך להתענות גם ביום ראשון. אומר הרמ"א, בראש השנה זה לא ככה. בראש השנה מי שהתענה לא צריך, למה? אומר הרמ"א, ואין צריך למיטב תענית לתעניתו, דהה, יש אומרים, במצווה להתענות בראש השנה. כלומר, כיוון שיש כאלה שאומרים שמצווה להתענות בראש השנה, וגם השולחן ערוך רומז את זה בכמה מקומות, באותו סימן, שיש מצווה להתענות בראש השנה, אז כיוון שיש מצווה להתענות בראש השנה, לא צריך לשבת תענית לתעניתו. ומה הנפקמינה בנקודה הזאת של תענית? אז קודם כל אמרנו שנפקמינה לעניין כל הדברים של שמחה, אז זה לכאורה לפי הרמב״ם צריך לעשות את כל הדברים האלה של השמחה. אבל פה יש עוד שאלה, מתי צריך לעשות קידוש? כרגיל בשבת או ביום טוב אסור לעשות קידוש אחרי חצות, בגלל שזה תענית, גם תענית שעות, גם תענית של חצי יום, גם היא תענית. אבל פה בראש השנה אומר הרמ"א, ומאריכים בפיוטים ותפילות עד חצות. זאת אומרת, מותר להאריך בפיוטים ותפילות עד חצות. והמשנה ברורה אומר שיש הבדל בזה בין שבת לבין אם זה חל ביום רגיל. אומר המשנה ברורה, עד חצות לכל הפחות, ואם חל בשבת אין להאריך יותר מחצות, ובכל יכול להאריך. ככה המשנה ברורה אומר. זאת אומרת, בשבת רגילה, סליחה, בראש השנה רגיל, אז מותר להאריך גם אחרי חצות. למה? כיוון שאין איסור של צום בראש, של חצי צום. זאת אומרת, גם אם אנחנו אומרים שיש איסור לצום, איסור של חצי צום זה אין בראש השנה. אבל אם ראש השנה חל בשבת, אז כן יש איסור של צום, ולכן להקפיד לגמור את התפילה לפני חצות. היום זה לא כל כך נפקמינה, בגלל שברוב המקומות עושים קידוש לפני התקיעות. מה? בשבת אין תקיעות. מה? אז זה בין כך יותר קצר, כן, אבל בהרבה מקומות גם בשבת עושים הפסקה לפני תפילת מוסף, זה בכל זאת תפילה ארוכה. יש כאלה שנוהגים באמת לא לעשות את הקידוש בגלל שלא לאכול לפני התקיעות, אבל באמת גם מי שבשנה רגילה לא עושה קידוש, יש הרבה שראש השנה חל בשבת, הם כן עושים קידוש לפני מוסף משתי סיבות. סיבה ראשונה, בגלל שאין תקיעות, אז אין איסור לאכול לפני התקיעות, והסיבה השנייה בגלל הצום, שבשנה רגילה אין להם בעיה לצום אחרי חצות, בשבת, כיוון שיש בעיה לצום אחרי חצות, כיוון שהיום ברוב המקומות כן גומרים אחרי חצות את תפילת מוסף, אז
יש בעיה של לצום אחרי חצות, ולכן, אז אם זה ביום חול, אז אין בעיה של לצום אחרי חצות, אם זה בשבת, יש בעיה של לצום אחרי חצות, ולכן גם כאלה שלא עושים קידוש בראש השנה, בשנה רגילה, בשבת הם כן עושים קידוש. זה לשלוח כוס מים לפני התפילה, אז חושבים בעיה של צום. כן. נכון, אבל בכל זאת רואים פה מהרמ"א ומהמשנה ברורה שבכל זאת עדיף לעשות, גם אם שותים מים, שזה פותר את הבעיה של הצום, עדיף כן שהקידוש יהיה זה, כי אחרת אין סיבה, הרי המשנה ברורה גם היה יכול לתת לנו את הפתרון הזה, כן? הוא בכל זאת לא נותן את הפתרון הזה, אלא אומר שבשבת כן נגמרו לפני חצות. אז לכן הפתרון הזה טוב, אבל עדיף שבכל זאת יהיה קידוש לפני חצות, כאשר זה חל בשבת. יש כאלה שגם בשבת לא עושים קידוש ואוכלים אחרי חצות, אבל זה הפתרון שראוי לפי המשנה ברורה. אז אני רק אסכם את הנקודה הזאת, שבעיקרון יש מחלוקת בשיטת הרמב״ם אם יש דין שמחה או אין דין שמחה, ולכן ראוי באמת לאכול בשר, לשתות יין לגברים, ראוי לתת תכשיטים לנשים, ראוי לתת כליות ואגוזים לילדים, אם כי זה לא חייב להיות, כי גם הרמב״ם אומר שלא שמחה יתרה ואין ממש דין של שמחה, ולכן אנחנו לא אומרים חגים וזמנים לששון לא בתפילה ולא בקידוש. לגבי סעודה, אסור לצום, אבל לצום עד חצות מותר, בשבת רצוי לא לצום עד חצות. נקודה שלישית שרציתי לדבר, זה אדם שלא שומע, לא יכול להיות בכל התפילה ולשמוע תקיעת שופר, השאלה מתי עדיף שהוא ישמע תקיעת שופר. זאת אומרת, היום יש גם תקיעת שופר לנשים, אבל בהנחה שיש מישהו, נגיד שהוא חולה, או יש אישה שיכולה להיות רק כמה דקות בתפילה, בגלל שיש לה ילדים, השאלה מתי עדיף לשמוע תקיעת שופר, באיזה תקיעות. האם לשמוע ב-30 התקיעות הראשונות, או לשמוע בתקיעות של בתפילת מוסף, או לשמוע בתקיעות שהם אחרי. ועוד שאלה, יש אדם שהוא כן מתפלל את כל התפילה. רק הוא את ה-30 תקיעות הראשונות לא שמע, לא יודע, היה רעש, היה צריך לשירותים, הוא לא שמע, אחרי זה הוא שמע את כל ה... או לפחות חלק מהתקיעות הוא לא שמע בזמן ה-30 הראשונות. מה האדם הזה צריך לעשות? אז יש מחלוקת ראשונים לגבי השברים תרועה. האם השברים תרועה צריך להיות בנשימה אחת או בשתי נשימות? אז אומר השולחן ערוך, יש לי פתרון טוב. שב-30 הראשונות יעשה בנשימה אחת, ובכל התקיעות אחרי זה יעשה בשתי נשימות. אומר ככה, יש אומרים שאינו צריך לעשותם בנשימה אחת, ויש אומרים שצריך לעשותם בנשימה אחת, וירא שמיים יצא ידי כולם. ובתקיעות דמיושב יעשה בנשימה אחת, ובתקיעות דמועמד יעשה בבית נשימות. אז זה הפתרון של השולחן ערוך, הרי מה אומר לו? אגב, המנהג הפשוט לעשות הכל בבית נשימות ואין לשנות. היום המנהג בארץ ישראל, גם אצל האשכנזים, זה לעשות כמו השולחן ערוך. זאת אומרת, לשמוע את ה-30 ראשונות עם נשימה אחת, ושאר התקיעות לעשות עם שתי נשימות. מה זה אומר? עכשיו, צריך לדעת, לפחות לפי רוב החלק מהאחרונים, לכל שיטה, אז לפי השיטה השנייה לא יוצאים ידי חובה. ככה זה פשטות דעת הבית יוסף, ככה כמה אחרונים אומרים. לא ניכנס לזה, אתה, זה משנה ברורה אומרים אחרת. אבל מה שברור, זה שמי שאומר שצריך לשמוע בנשימה אחת, לא יוצא ידי חובה אם הוא שמע בשתי נשימות. ולכן, אדם שהפסיד חלק מהתקיעות, חלק לא את השברים לחוד והתרועה לחוד, אבל מי שהפסיד ב-30 הראשונות את התקיעות של התקיעה, שברים תרועה תקיעה, זה לא יעזור מה שאחרי זה הוא שומע את התקיעות, דמעומד. זאת אומרת, אם הוא הפסיד את התקיעה שברים תקיעה, את התקיעה תרועה תקיעה, אין בעיה, יכול לשמוע אחרי זה במעומד, והוא יוצא ידי חובה. אבל אם הוא הפסיד את התקיעה שברים תרועה תקיעה של ה-30 הראשונות, אז הוא לא יוצא ידי חובה לפי אותה שיטה שזה צריך להיות בנשימה אחת, ולכן
הוא צריך לחזור ולשמוע את התקיעות האלה אם הוא לא שמע את אם הוא לא שמע את אותם תקיעות. זה לפי דעת השולחן ערוך ולפי דעת המנהג שלנו. לפי דעת הרמ"א שצריך לתקוע את הכל בשתי נשימות, אז באמת אין זה, אבל כיוון שהמנהג היום בארץ ישראל זה ככה, אז לכן מי שהפסיד חלק מה-12 תקיעות הראשונות, תקיעה שברים תרועה תקיעה, בעיקר אצל הספרדים, אבל גם לאשכנזים, צריך להשלים עוד פעם את התקיעות של, של, שאין בהם, שאין בהם נשימה. מי שתוקע רק 30 תקיעות בבית... כן, או, לא. אז עכשיו השאלה, מי שתוקע רק, רק 30 תקיעות. אז אם, לנשים למשל, אז אם זה הספרדים, אז ודאי שאין בעיה. אם הוא ספרדי, אז ודאי שהוא תוקע רק תקיעה, שברים תקועה, רק שברים תרועה עם נשימה אחת. למה? כי משמע מהשולחן ערוך שזה העיקר, ולכן אנחנו עושים את זה בתקיעות המיושב, שהתקיעות זה מיושב, זה העיקר, וזה מה שאנחנו עושים אז. לפי אשכנזים זה יותר מסובך. למה? בגלל שלפי הרמ"א, אז שברים תרועה, אז צריך להיות נפרד. הרמ"א אומר שזה יהיה נפרד גם פה וגם פה, אבל אנחנו נוהגים אחרת. אז לכן, למעשה מי שיכול לשמוע רק 30 תקיעות, אז שבאמת, גם לפי האשכנזים, כיוון שזה המנהג היום, יתקע את כולם בנפרד, סליחה, בנשימה אחת. ולכן גם אישה שיכולה לבוא רק זה, או כשיש תקיעות לנשים, ללכת ל-30 תקיעות הראשונות. ובעל תוקע שתוקע לנשים, יתקע את ה-30 תקיעות עם נשימה אחת. אבל אם הבעל תוקע יכול במקום 30 לתקוע 42, אז זה עדיף. זאת אומרת, תקיעה שברים תקיעה, ותקיעה תרועה תקיעה, כל אחד שלוש פעמים זה לא צריך לשנות. אבל את התקיעה שברים תרועה תקיעה, את זה לתקוע פעמיים. פעם אחת בלי לנשום באמצע, ופעם אחת עם לנשום. אבל אם הוא לא יכול, אז שיעשה רק פעם אחת עם לנשום. אז אני מסכם את ה... בלי לנשום. אז עוד פעם, מן הראוי שמי שהפסיד, בין אם הוא אשכנזי, בין אם הוא ספרדי, אחד מה-12 תקיעות הראשונות, שישמע את זה עוד פעם, אם אין ברירה לשמוע דווקא עם נשימה אחת, והראוי ביותר, בעיקר לאשכנזים, שישמעו גם עם נשימה אחת, וגם וגם עם שתי נשימות, ואז לתקוע במקום 30, לתקוע 42. בעזרת השם, שלכולם, אני לא יודע אם להגיד חג שמח, הרב זצ"ל לא היה אומר חג שמח, היה אומר חג מבורך בגלל השיטות שאין שמחה. אבל כמו שראינו שיש שיטות שיש שמחה בחג, אז בעזרת השם שיהיה לכולם חג שמח, ונזכר וניכתב בעזרת השם אנחנו וכל עם ישראל לחיים טובים ולשלום.